בואו נראה איזה קופסה קיבלנו החודש. מי רוצה לנחש איזו מדינה? יפן. תודה גולי. רגעי. קיבלנו את דקות. יפן, ויש לנו פה טבלה של ציונים שיונתן ינהל. תרשום את השמות של כולם בבקשה. אתה רוצה גם שאני קיבלנו ארשום גם שלך? חוברת. תרשום גם את שלך אבל? כן. עם ההסברים של כל המותקים. ויש פה כל מיני טריוויה על יפן. וגם אותי. ובואו נראה איזה ממתקים יש לנו בפנים. איפה אני? יש לנו פה שקית של מה זה? צ'יפס, לא? אגוזים. רגע, בואו אני מסתכל. עוגיות. אוקיי. יש פה עוגיות. מה זה? אין לי מושג מה זה. אני חושב שראיתי את זה. המבורגרים. זה המבורגר, זה סוג של עוגיית המבורגר. עוד וגם המבורגר. זה לא כזה טוב. עוד לא המבורגר. חכי אבשלום, תמיד הכי. יש לנו פה כל מיני סוכריות קטנות ומוזרות. וגם כאלה. וגם כאלה. אוקיי. סוכות. איך ניתן לי שניים? וגם את החטיף הזה, שנראה מאוד מעניין. בוא נראה מה זה. זה סרטון, מצלמים אבשלום. אנחנו נתחיל צ'יפס, מהצ'יפס המוזר. מזה. אין לי כבר עוד צ'יפס, אין לי מושג מה זה. אגוזים טוב שאין כאלה. לזה שלום. טוב, בוא נשים את זה. כל אחד יכול לקחת לו. מה זה, טעים? קחי לך אחד. לא, תן לי יש זה. פה כל מיני צבעים. אבא, זה נראה כמו של אתמול, וזה... טעמתי אחד, וזה יהיה לי חריף. זה מריח לא רע. יכול להיות שהירוקים חריפים, את זה רואה? מריח סבבה. אלה חריפים. מה זה? באמת? לקחת את זה? תדמו. אני לא חריף. לא רע, אבל זה אני הולך לראות את זה. מה זה מלוח? אל תיקחו את הגדול הלבן הזה, הוא מלוח ברמות. למה אוקיי. ירקת את זה פה? טוב, שב אבשי. הוא גם הולך לראות את זה. כנראה שזה לא משהו. בוא נעשה המבורגר. המבורגרים. רגע שהם כבר באים. רגע, רשם את השמות, תשים פה את העיגולים של כולם. אני אומר שזה טעים. אני אומר איך. יק. איך? אני אומר יק. רגע, אבל איך אני כותב? אתה עושה אני פה עושה סמיילי? סמיילי עצוב. אני עושה סמיילי עצוב. איך. אביגיל, אביגיל, אהבת את זה? אני רוצה... אבא אהב את זה, אבא אהב את אני זה. רוצה לעשות לא, סמיילי. אני עושה את זה. אני רוצה אתה אהב. לעשות סמיילי. תן לה לעשות את שלה. אני רוצה, אני לא טוב, אהבתי. תראי, אביגיל. רצית לי כן. אמרת שאת כן אהבת. אמרתי שלא. אז הנה עשיתי לו. הנה, אתם רוצים לטעום את זה? המבורגר, אוי לא, אוי לא. ראיתי סרטון הזה, זה לא טוב. למה לא? זה פשוט זה שוקולד, וטעם המבורגר. נו. מוזר. תן לו, תן אוי, לו. יש פה המון... רגע, אפשר רגע? תן לו. יש פה המון המבורגרים. קטנים. קחו כל אחד אחד. המבורגר. יש... אז זה שניים, אל תיקח אותם. המבורגר. אוקיי, זה מריח לא רע. קח. לא קיבלתי את הבית. קח אחד. זה היה מחובר. אז תפרק אחד. קח. איך אתם אומרים על זה? כן? ככה, ככה. לא, ככה. באמת. ככה. טוב, בואו נראה מה זה. יש פה עוד אבא, המבורגר. אהבת את זה? ככה. אבשי, אהבת את זה? שיהיה ברור מה עשית, כי לא רואים איך אתה... אהבת את זה? מה זה זה? מה שאכלנו, את ההמבורגר. בואו נראה מה זה. טעים? אנחנו רוצים לראות מה זה הדבר הזה. לא, עכשיו תתחיל את הסוכריות, אבא. ברבן פטיט קרמל רייס קרקרס. אבא, לא, אבל צריך לעשות לפי הסדר. צריך לא, לעשות- לא, עכשיו אנחנו עושים את הצהוב. אוקיי. הנה זה. אומייגאד, מה זה? זה גם המבורגר, מה זה? אני מכיר את זה. יש עוד אחד כזה. קחי. זה כמו במבה. לא יודע, קחי, זה קחי, אותו בסדר, דבר. קחי. ראיתי יוטיובר שעשה על זה סרטון, זה בטעם במבה. לא. זה לא בטעם במבה. הוא אמר שזה בטעם. אוקיי, זה מסריח. קח אבשי. זה אכיל הדבר הזה? קח. זה נראה כמו ספוג. אני רוצה ללכת אליהם. תשאיר את זה פה, תשאיר את זה פה ותרגע. לא, זה גורלי, זה גורלי. בא לי לאכול. אני לא אוהב שום דבר. בעצם בא לי לאכול. גם, טוב,
הנה תכירו, זאת גולי. ככה היא נראית. טוב, אני חושב שזה טעים. מה, זה. הקרקר הדבר הזה? כן. טעים. אבא אהב את זה. אתה אהבת את זה? כן. רגע, אני אעשה סמיילי, סמיילי. אבל שאהבת את הקרקר המוזר הזה? רגע, זה... כמו זה, נכון? אתה? תראה אבא? לא, אני לא סמלתי את זה. זה אותו דבר. כן, זה אותו דבר. זה אותו דבר. אז יש לנו פה כזה. מה זה הכתום הזה? זה אחד, זה נראה לי סוג אחר של זה. בוא נראה. שיט, לא עשיתי את זה טוב. אוי, נו. רגע. זה הקרמל. עכשיו יש זה לנו עצוב. טריאקי. לא זה טריאקי. ושלום, למה אתה מזיז אותי? יפה, אתה קצת טוב, זה דומה, אבל זה אמור להיות קצת יותר מתוק. אבשלום לא מפסיק להזיז את השולחן. מה זה? כן, בוא נמחק את זה, כי לא עשינו את זה עדיין. אביגיל, תזוזי בבקשה. כלום לא עשינו טוב. גם זה, ראיתם? זה אותו דבר. יאללה. תן ביס, תעביר ליונתן. אוי ואבוי. זה בטח אחד יותר נוראי. אפשר אבא. כן. טעים? תביא. אני לוקח מצד שני. תן ביס, נו. אני לא רוצה מהפה שלהם, אבל... למה? אתם לא אוהבים? אני הולך להביא לי מים. תביא. גם אני. אף שהיה לך טעים? תעשו לי רעי. משהו. זה קצת כן, קצת לא. תכף, אנחנו תכף נמשיך עם האחרים. עוד אחד כזה. בוא נטעם את זה עכשיו. בוא נראה מה זה. זה ממש. טוב, זה כבר יהיה טעים אני חושב. כן. זה משהו... נתתי לי מים לדבר הבא. בא לי גם מים. בורבן פטיט קרמל רייס קרקר. יש קרקרים... לכו תביאו לעצמכם. אבא, אנחנו אוהבים לגמרי. אני לא יכול לקחת את זה אצלי. אתה בסדר? אתה נושם עדיין? אלוהים ישמור. טוב, תביא לי את זה, אני שם את זה לאמא שלי בקפה. תטעמו. מתה. זה טעים לך? איזה טעם זה אמור לי. טעם? אבל שלום איתם. איך, זה אותו ריח מהקודם. לא נכון, זה טעים. טוב, בשביל הסרטון, אני אטעם את המסריח. שב אבל תישען, תשב. זה מסריח. בואי תטעמי, זה טעים מאוד. זה מתוק. רק ליקקתי את זה. וזה מגעיל. ברמות שאין לתאר. למה אתם אומרים את זה ככה? וחסרים פה ממתקים בטבלה. לא חסר. השקיות האלה הכי בוא טעים. אני אגיד לך מה זה. זה הכי טעים. מה הכי טעים לך? אלה. אלה סוכריות. אהבת את זה? אני אהבתי את זה מאוד. אביגל אין אבל... אהב? יש את טעם? אלה. אוי שיט. מה? רגע. את זה לא אהבתי. עכשיו די, תזוז. את זה... אבא, אתה אהבת את ה... אביגל תשבי. כן, אהבת את זה. גולי. את זה לא אהבתי. גולי. את זה את לא אהבת, נכון? את הצהוב הזה. אהבתי. אז כן אהבתי. טוב, סוכריות, יש פה שתיים מכל אחת. אתה אהבת? לא. אני גם לא אהבתי. מה, למה את עושה כמו שאני עושה? מה, באמת לא. את עושה כמו שאני עושה. זה לא כיף ככה. אבל באמת לא. למה שאלת אותי אם אני זה? זה כזה לא מגעיל. ואם הייתי אומרת שאני כן אוהב, מה היית אומרת? לא. כן. למה רטוב פה? נו... יופי. טוב, זאת סוכריה מאוד מעניינת. אבשלום תפסיק. שיש בתוכה... תודה. אתה רואה מרתיבת השולחן. תן לי לנסות לתרגם תביאי לכם את זה. וואי, זה נוראי. שזיפים, אבל חמוצים. לא. זה יותר נוראי. זה פשוט הדבר הכי מגעיל. ופה, בירוקים, הירוקים יותר נוראי. לא נכון. יאללה, זה מעיפה פה את הכל. טוב, זה את הירוק, ואת זה לא נראה לי שכדאי לכם לנסות בכלל. אני לא אוהב. אז מי רוצה לטעום מה זה, ווסאבי? מסטיק בטעם קיווי? אני רוצה לטעום, אני אוהבת קיווי. בסדר. אני אוהבת קיווי. אני אוהבת קיווי. בואו נראה מה יש בפנים, זה אני קיווי. אתפשר. כמה יש? נותן לי לטעום משהו ראשון קיווי פעם גבי אחת. קנדי, בואו נראה. מה? תן לי ראשון פעם אחת. בא לי לטעום ראשון. תביא לי סכין, אני אתן לך חצי למה? חצי. כי יש רק אחד, אז אני אעשה חצי חצי. יש שניים. כן, אבל אתם הרבה, אז תביא לי סכין. למה לכלכת אותו? לא לכלכתי, זה חתיכות קיווי. אוקיי, אני אביא סכין. למה אתה לא יכול לקרוא?
תביא לי סכין, נו. זה דליקים. מה? זה מסטיק? שבי, תשבי, כי את... שבי, רוצה... שבי, אביגיל. אני רוצה ככה. תשבי כי לא רואים אותך. את הפרצוף היפהפה שלך. כאלה אני טוחן כל הלילה עכשיו. קח אתה, קחי את. אבא שאתה גם רוצה? אני לא יודע מה הטעם של קיwi. לא טעמתי. אף פעם לא. קח את זה! אתה לא רוצה? זה קימי. יונתן, אתה קצת פרציבי. לא! אני רציני כל הדברים פה דוחים. וזה רוק. לא, תטעם את זה. לא! זה לא עם רוק, תאכל את זה. מה אתה עושה? רוני, מה את אומרת? טעים מאוד. כן. טעים מאוד. גיא מתה על זה. אב שטעים לך? אבא, אהבת את זה? אהמם. אני שנאתי. לא טעמת. אני לא אוהב פה כלום. אין משהו אחד שעשה לי סמיילי. אחד. שמח. מי שם? אבא. טוב, אני מקווה שמשהו יגרום לי... לא, מה לי את זה? זה אתה הכי פחות תורה. למה? זה שריפס? זה... תן לי לראות. אבא, מותר לי שרימס בטח, נכון? זה נראה לי... אני לא יודע מה זה, אבל... זה משהו לא ידוע. שנייה, ingredients, sugar, glucose, peanuts, soy sauce, אתה יכול לטעום את זה. מה זה? גם אני רוצה לטעום. זה טעים? מה הטעם של זה אבל? אתה יכול אבא, לטעום. מה זה וזה? מה זה וזה, אבא? אבא, מה זה וזה וזה וזה? תכף נראה. זה נראה לי את יכולה לטעום. זה סוכריות תה. זה סוכריות. אוקיי, לזה אין ריח נוראי. בוא נריח. נכון? אין לזה ריח. תגידי לי אם זה טעים. בא לי מה הריח של זה? מה הריח? איך, זה מריח כמו חומר ניקיון. תדמי, נו. אני מלקק את זה. אב, שאתה רוצה לטעום? מריח פשוט מריח. נו, אז לא נשאר מה לטעום. נשארו אלה. זה פשוט סוכריית מציצה בטעם במבה. כן? זה כמו... את רוצה כזה? כן. טוב, את תקחי כזה. אז תטעם אתה את הירוק. אתה לא רוצה את הירוק? לא? מגעיל. אין לו ריח, איך אתם בכלל... זה פשוט ביך. וואי, טעים. זה טעים. לא זה. זה תה עם לימון. אפשר את זה? לא. זה שלי. אני רוצה את זה. זה של אמא. אני רוצה זה. לא רוצה כזה? זה טעים. הירוק. אבא תפתח לי. שמע לי לשאול על סוכריות בפנים. בא לי לראות אם זה אותו דבר. זה אותו דבר, זה טעים, זה הירוק. זה אותו דבר. זה נראה לי טעים. אז אתה רוצה כזה במקום? אבא תפתח לי. המבורגר. אז תפתח לי. אבא אתה יכול לפתוח לי בבקשה. כן. איך אני אפתח חבי. את זה? נו, אז מה אתם אומרים על יפן בינתיים? הכל נוראי חוץ מהסוכריות בפנים. טעים. מי רוצה לבוא ליפן? אביגיל, תשבי. אני רוצה... לא אני. לא הביאו לנו את כל הממתקים אז. הביאו לנו את כל הכי קרים. מה זה? זה טעים אבא. מה יש בפנים? מה יש בפנים אבא? אבא, מה זה? יש שם חייזר. יש שם שזיף חמוץ. חתיכת שזיף. אל תלעשי את זה. זה סוכריה או מציצה? בא לי גם. תשבי. אביגיל, תשבי. וואי, סוכריית מציצה הזו מעולה. תשבי. מה, את לא אוהבת? למה? איזה טעם יש לזה? אבל תן לי את השני, בבקשה. לא, תשבי רגע. טעים. בא לי את השני. אבא בא לי עוד כזה. ועוד כזה. כזה תקחי. זה הסיוט של החיים שלי. אז רגע, מי רוצה לבוא איתי ליפן? אני. יש לי משהו להגיד לך על זה ששאלת. אני רוצה לבוא ליפן. מה? רוני, שבי רגע. אתה לוקח לי הולך. מה את אוכלת עכשיו? כמה את דבר. אוכלת המבורגר? אב שלומי? טוב, אז אתם יודעים איזה קופסה יש לנו בעוד חודש? אבא. יש פה רמז. סין. זה היה... כשהם מדברים על המדינה הזאת, מדברים על חומה. אז איזה מדינה זאת? ישראל. חומה. כותל. סין, ברור שזה סין. כן.
אז טוב, בעוד חודש יהיה לנו את סין. וגם נעלה סרטון על סין. רגע,